ערב שבת שלום, פרשת חיי שרה. ויהיו חיי שרה 100 שנים, 20 שנה ו7 שנים, שני חיי שרה. רש"י במקום מיד מעלה את השאלה, מה זה פעמיים שני חיי שרה? ויהיו חיי שרה 100 שנה, 20 שנה ו7 שנים, שני חיי שרה. כבר כתוב שני חיי שרה. אומר רש"י את דברי המדרש הידועים, כולם שווים לטובה. שרה חיה 127 שנים, והכל היה לה טוב. הכל היה לה טוב. נלקחה בתוך מזוודה להחביא אותה, והתגלתה לבית פרעה. הייתה בבית אבימלך. הייתה אישה עקרה בלי ילדים. הייתה אישה שרואה שבעלה לוקח אישה אחרת, אגר, ומביא ילד, ישמעאל. הייתה אישה שיצאה מארץ מולדתה יחד עם אברהם, ועברה את כל המסעות בדרכים. כולם שווים לטובה? כן. את שרה אימנו כולם שווים לטובה. אמנם מופיע בספרי המפרשים שיש כאלה שאומרים שהשנים שהיו לטוב זה רק ויהיו. ויהיו זה גימטריה 37, שאלה השנים שמי שיצחק נולד עד שהוא נפטר. באור החיים הקדוש מופיע 27 שנים, כי כל זמן שישמעאל היה עם יצחק, לא היה לה שמח. אבל רש"י כותב את הפירוש בשם המדרש, כולם שווים לטובה. גם בחיי יום שלנו, נראה לנו שלא הכל טוב. בואו נלמד משרה, כולם שווים לטובה. כי כל מה דאביד רחמנה לטב אביד. הקדוש ברוך הוא עושה איתנו רק טוב. לפעמים אנחנו לא מבינים איפה הטוב שבדבר, אבל נפנים ונלמד משרה שכל מה שהאדם עובר במהלך כל היממה, במהלך כל החיים שלו, כולם צריכים להיות שווים לטובה. ובתוך הפרשה מגיעים לשידוך שאליעזר הולך לחפש ליצחק. ושימו לב לשתי נקודות כל כך מעניינות, שזה כל כך מתאים לאהבות והאימהות שלנו. הוא פונה אל הנערה ושואל אותה, אפשר בבקשה מים? התורה מספרת, ותמהר והורידה את הכד שלה. הוריקה את הכד ותמהר ושוב ממלא מים פעם נוספת. מספרת לנו התורה, והאיש משתאה. אליעזר מתפעל. ממה הוא מתפעל? היא הייתה אישה יפה, כמו שהתורה מתארת לנו, יפת מראה. או מתפעל ממה? מה ההתפעלות שלו? מופיע ברש"י שכשהוא הגיע ליד הבאר, הוא רואה שעומדת הנערה והמים עולים לקראתה. הוא עדיין לא מתפעל מזה. הוא עדיין לא אומר, זו האישה, בעלת מופתים. לא משכנע אותו. מה גורם לו להגיע להכרעה, זו האישה ליצחק? כשהוא רואה שהיא עושה חסד. אבל לא רק עושה חסד, הרבה עושים חסדים. לפעמים אדם מבקש מהבן, בני, תביא לי בבקשה את זה. אבא, עוד פעם אתה מבקש דברים ממני? או כל מיני לפעמים אתה בא לאיזה מישהו, מבקש איזה טובה ממנו, אתה רואה את התגובה, הוא עושה לך טובה שעושה לך את הטובה הזו. אצל רבקה אנו למדים, שהיא עושה את החסד במהירות, במאור פנים. זה החסד שהתורה מצווה עלינו להיות בעלי חסדים בדרכה של רבקה אימנו. לרוץ לעשות חסד, להאיר פנים כשעושים חסד. לא להתפעל ממופתים, מניסים ונפלאות, זה חשוב, זה טוב. אלא חסד זה המתכון לדעת מי האיש שעומד לפנינו. ופה אני רוצה לסיים. לפעמים אנו עושים חסדים עם כל העולם. עם השכן, עם החבר, עם המכר, בעבודה. ובבית עם האישה והילדים, פחות. חברים, הבסיס לחסד זה בבית. עם האישה, עם הילדים. אחר כך, גם בחוץ. יהי רצון שנדע להפנים את זה ליום יום. ונזכה כולנו לימים טובים של שקט ושלווה בארצנו. שבת שלום ומבורך.